והוא שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, לך לך להנאתך ולטובתך, כי שם בארץ כנען, אני מצפה ממך הנהגה אחרת. לא הנהגה של מלחמות, לא הנהגה של ניפוץ ושבירה, אלא מלחמה של דעות, הרבצה תורה, ולהשפיע על הדור, ולקרב את כולם לתחת כנפי השכינה. הוא שאומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, לך לך, ושם תצמח גם לך, להנאתך ולטובתך. רבנו הגדול, מרן, בעל יביע אומר, חי חיים מלאי תהפוכות ותמורות. הוא תמיד ידע כיצד להתעלות לפי הניסיון והאתגר של השעה ושל התקופה. בגיל 27, אברך צעיר, הוא נשלח על ידי גדולי ארץ ישראל למצרים, להרביץ תורה, לפסוק הלכה. כבר אז התבלט בין כל חבריו בכישרונות מדהימים, אילאיים, קשה להאמין. היום, אברך בן 27, כבר היה מנהיג, והוא נשלח לשקם ולקומם את יהדות מצרים, נשלח לקהיר, לקדש שם שמיים שם. כאשר חזר לארץ ישראל בגיל צעיר, היה מחשובי הדיינים. הרב הראשי לתל אביב, הראשון לציון, הקים תנועה פוליטית מדהימה, וידע בכל עת ובכל שעה לענות לקריאת השעה, צדיק תמים היה בדורותיו. פשוט ידיד נפשי, מרן הראשון לציון. אז הזכרתי את התמורות שעברו על רבנו הגדול, בעל יביע עומר, והוא תמיד, תמיד ידע מה הקדוש ברוך הוא מצפה כאן, ועכשיו, והיום. בתהילים פרק חב זיין, אומר הפסוק, דוד המלך אומר, אחד שאלתי, מעת השם, אותה אבקש. שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. אחת שאלתי בלשון עבר, אותה אבקש בלשון עתיד. למה הפסוק עובר מלשון עבר ללשון עתיד? דוד מלך ישראל, איזה תמורות קיצוניות עבר בחייו. רואה צון היה, וממכלאות הצון הוא נלקח להיות מלך יהודה וירושלים. מה הציפיות, מה החלומות של רואה צון? הוא מחכה למצוא עץ במדבר, צל מעל ראשו, אמת מים לרוות את צמאונו. מלך יהודה וירושלים, מלך גדול. יש לו חלומות אחרים, ציפיות אחרות, שאיפות שונות בתכלית. אומר דוד המלך, אחת שאלתי בעבר, אותה אבקש בעתיד. שאיפות של דוד המלך לא השתנו. שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. מי שהכיר את הרב, רבנו הגדול, זכר צדיק וקדוש לברכה, יודע שבכל התמורות ובכל הזמנים, אחת שאלתי,
אותה אבקש, שבתי בבית השם. רבנו ניהל מערכות ציבוריות עצומות, אבל תמיד עיניו משוטטות. בתלמוד, בכולי תלמודה, רק בתורה. בין גברה לגברה, זה נכנס וזה יוצא. חוזר לתלמודו. ואני חושב שהתמונה הנצחית, התמונה הנצחית שנחרט בלב העם כולו, בעיני העם כולו, זו התמונה המפורסמת של הרב עובדיה יושב רחון על הספרים, המשקפיים על המסך שלו ומסתכל בתוך הספרים. נכנסת לחדר שלו, מאות ספרים היו על השולחן, ספרים מפוזרים. זה היה תמצית חייו, תמצית נשמתו ונשימתו. אך אז שואלתי מייס השם בעבר, אותה אבקש בעתיד, שאיפה אחת הייתה לו. כל השעה נעשה כמי שקף האושד, כי הוא ידע, זה שליחותו וזה חובתו, והוא בא לקדש שם שמיים ולקרב לב ישראל. אבל השאיפות שלו, האהבה הגדולה שלו הייתה אך ורק תלמוד תורה. מסמיד מדהים היה מצעירותו ולפוסק פומה מגרסה. ולכתוב את היביע עומר, לא מספיק כישרונות מזהירים, ואין ספק שהרב עובדיה היה אילוי, אילוי שלו היה כדוגמתו. והקדוש ברוך הוא קנן אותו במתנות, מתנות נשגבות, כישרונות נשגבים ומדהימים. אבל לפני הכל ואחרי הכל, ההתמדה העצומה שלו, לא פוסק פומי מגרס. ואני זוכר אחד הפעמים שזכיתי לקבל את פניו, ותמיד העיר לי פנים באופן יוצא מן הכלל. אני אומר תמיד למשפחתי, אני מתגעגע געגועים עמוקים למאור פניו. ופעם אחת הפציר בי שאני אסכים להעמיד את מועמדתי להיות הרב הראשי לירושלים, וזה לא עניין אותי. והוא הפציר בי, למה? אמרתי, אני רוצה לשבת וללמוד. שאל אותי בהומור, אז כבודו אומר שאני לא לומד? כך שאל אותי. הוא באמת תפס אותי. לא ידעתי מה לענות. אמרתי, כל אחד יודע שהרב עובדיה הוא. הוא רב ששום דבר בעולם לא יכול להוציא אותו מהגמרא שלו. כל הרוחות שבעולם לא יזיזו אותו ממקומו. אותו אי אפשר. אי אפשר לנתק מהגמרא שלו, מהשולחן ערוך שלו, מהלימודים שלו. אבל אני הקטן מפחד. כך עניתי לו. זו הייתה תמצית חייו. והוא זכה. גולת הכותרת. מסירות הספרים שהוא כתב, אבל בעיניי גולת הכותרת זה יביע עומר. אותם התשובות המדהימות, הארוכות, המנומקות, אותם היסודות שהניח. כי הרב לא היה רק פוסק, הוא הניח יסודות. יסודות בפסיקה, יסודות בהלכה שבתי הדין עד היום הזה, מורי הוראה לא זזים מהם, ורואים בדבריו אור גדול, אור גדול ואור מכוונת. והוא עלה בסערה השמיימה. ואנחנו מנסים, משתדלים למלא את החלל הגדול שנפער, ואי אפשר למלא את זה. אז זכינו במשך 90 שנה להתבשם לאורו, ואנחנו ממשיכים. והתורה שלו בפומי דרבנן ותלמידי הון, בכל אתר ואתר. ואני אישית זכיתי למאור פנים יוצאת מן הכלל, וכפי שאמרתי, יום יום הוא חסר לי. ולפעמים כאשר אני חושב תשובות בהלכות קשות, הלכות שחורצים גורלות של אנשים ושל משפחות, וחסר. הר במועס יש לי, ואין לי שולחני להרצותם. אז אנחנו מתקבצים לכבוד היורצייט, ואנחנו מתפללים שהקודש ברוך הוא יעזור לנו, שנוכל להגדיל תורה ולהאדירה, להמשיך בדרכו הגדולה והנשגבה. וברוך השם יושב לימיני מרן הראשון לציון, שהיה כל כך חביב על אביו. אני זוכר פעם הרב עובדיה שאל אותי אם אני מכיר את הילקוט יוסף. איך הוא שואל אותי? אמרתי לו, כבוד הרב,
לא יודע, אבל אין בית מדרש בישראל שאין את הילקוט יוסף. וכשאני מבקר בקהילות ישראל בחוץ לארץ, כמעט אין בכנסת, אין מדרש בעולם שאין ילקוט יוסף. בטח שאני מכיר. ובת צחוק עברה על פנה, וראיתי את הנחת רוח, את הנחת רוח. כי מרן הראשון לציון שליטה, שהקדוש ברוך הוא יחזקהו, והאריכו אותי ימים ושנים, שינהג את נשיאותו ברמה, היה חביב על אביו כבבת עינו. אהב אותו אהבת נפש, וברוך השם זכינו שהוא ממשיך את המוסורת הקדושה, את השושלת הקדושה של תורה והוראה והנהגה. אז יהיה רצון שזכותו תגן עלינו. ונדע תמיד, נדע תמיד, מו השם אלוקך דורש מעמך. בכל יום ובכל שעה. שנדע כיצד לקדש שם שמיים. לפי המוקרים ולפי הזמן. אך השואלתי, אוי סועבקש, ותמיד, תמיד נזכה להיות דבקים בתורת השם, שלא נקשל בדבר הלכה, שנזכה תמיד להגדיל תורה ולהדירה. ושמרן יזכה לאורך שנים טובות, בדרך שהתווה רבנו הגדול בעל יביע עומר, להגדיל תורה ולהדירה ולקדש שם שמיים. ונזכה בקרוב בימינו שהקדוש ברוך ירחם על פליטת עמו בית ישראל, ישלח לנו את משיח צדקנו, יבנה לנו בית מקדשנו ותפארתנו במהרה בימינו, אמן. חזק וברוך והגאון הגדול הרב אשר וייס, השם ישמרו וחייהו. כמו שהזכיר מרן, היה מאוד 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 מחבב אותו. זה נכון, מרן רצה אותו הרבה שיהיה הרב הראשי לירושלים. ראש העיר בזמנו אמר, אם הבן של כבודו יעשה דיל עם איזה רב אחר, אז אני אעשה את הבחירות מהר. הרב לא הסכים אפילו לפגוש את ראש העיר. הרב לא אהב את הדילים האלו, עושים דיל, שמו לי ושמו לך. הרב רצה אותו כמו שהוא תמיד חכם גדול, בעל הלכה, מורה הלכה, רק לא הסתיים איתה, בגלל הפוליטיקה לא הסתיים איתה. המעזור שהזכיר עוד להדיר תורה ולהדירה. יום חמישי בערב, זין בחשוון, נתחיל להגיד, ברך עלינו. משיב הרוח, התחלנו בשמחת תורה. יום חמישי נתחיל, ברך עלינו. בגמרא בתענית בדף י', שם מבואר מה החילוק בין ההזכרה, שרוח מדרגי השם, לבין בקשה, ותן תן ומתן לברכה, ברך עלינו. הגמרא שם הסבירה, חכמים למעשה, עכשיו זה זמן של גשם. מיד אחרי חג סוכות, זה זמן של גשם. אבל יש עולי רגלים. ואם יהיה גשם בתקופה הזו, עדיין לא הספיקו להגיע למקומם. לא היה כמו היום מטוסים, רכבות, מגיעים מהר. עד שמגיע האחרון מישראל לנהר פרת, שערו חכמים, זה יוצא עד זין חשבן. לכן נתנו זמן, מאחרי סוכות, נתנו לנו זמן עד זין בחשבן, שיגיע האחרון שעולי רגלים. כדי ששנה הבאה לא ימנעו מלבוא לרגל. אנחנו באים לרגל, אחר כך נתקעים בבוץ, נתקעים בגשם. לכן חיכו עד שיגמר, יגיע האחרון מישראל לשם, ואז מבקשים את הגשם. הרמב"ן, אורחות חיים, הראה, הריטב"א, יש כמה מהראשונים שהם כותבים שכל זה שייך בזמנם. קודם כל היה עלייה לרגל, היה לא נוסעים ברכבות ומטוסים, היה סיבה לעכב את זה עד זין בחשבן. היום, איזה סיבה יש לעכב את זה עד זין בחשבן? מיד במוצאי שמחת תורה, בתפילת ערבית היה שמחת תורה, צריך להגיד, ברך עלינו. כי אין את הסיבה הזו. אין לנו עולי רגלים. יש עולי רגלים, ואת המידע שהיה קיים, היה עולים לרגל להביא את הקורבן.
כל אחד שמתחייב קורבן במשך הזמן, במשך החצי שנה, שנה, מביא את זה ברגל, מביא את זה איתו, שלמים, עולה, מה שמתחייב. היום אין לנו קורבנות, אין לנו בית המקדש, אין עולי רגלים. אם אין עולי רגלים, למה צריך לחכות עד זין בחשוון? לכן דעת הרמב"ן, אורחות חיים, הרעה, הריטב"א, גם המאירי מזכיר את הדבר הזה, צריכים להתחיל להגיד ברך עלינו במוצאי שמחת תורה. לעומת זאת, הר"ן במקום, בתענית בדף י', הוא מדייק מהריף והראש, מעוד ראשונים, שהביאו את הדין הזה בפשטות, שצריכים להזכרה בשמיני עצרת, בבקשה, טל ומטר, בזיים וחשבן. ולא כותבו לחלק בין זמנם לזמננו. הריף היה אחרי החורבן, ודאי, לפני 900 שנה, חושקן הרמב״ם. וכותבו בית ההלכה הזו גם היום. משמע שגם בזמן הזה צריכים לבקש את הגשר רק בזיים וחשבן. זו מחלוקת בראשונים. ההלכה, כולם רואים פה כחזה מאי עמד דבר. כמו הר"ן, כמו הריף והרמב״ם, כמו רוב הראשונים שסתמו דבריהם, שגם היום בימינו מבקשים את הגשם רק בזיים וחשבן. דווקא מינה, מי שטעה בימים האלו, משמחת תורה עד זיים וחשבן, שבוע הזה, טעה ואמר ברך עלינו, כל ברכנו אמר ברך עלינו, גמר את העמידה, או המשיך הלאה, תקע בשופר, המשיך את הברכות שאחרי זה. לא צריך לחזור עוד הפעם לברכנו, להגיד ברכנו, אבל הוא ביקש טל ומטר. אם דבר כזה היה עושה בסוכות למשל, חול המועד, היינו מצליחים אותו לחזור בחזרה את התפילה. אם הזכר באמצע העמידה, יחזור בחזרה לברכנו. אחרי התפילה יעשה כל העמידה מחדש. זה בחול המועד. וברגע שמי מוצאי שמחת תורה, עד זין בחשוון, מי שטעה, יש פה ספק ברכות להקל. אולי כדעת הרמב"ן, אורחות חיים, הרעה, שהזכרתי, הריטב"א, אולי כדעתם. שהיום בימינו מבקשים גשם כבר מיד מוצא שמחת תורה. נכון שההלכה לא כך, כך פסקנו מרן בשולחן ערוך בסימן קי"ז, אבל בדיעבד מאה ספק ברכות להקל. כך פוסק מרן החידה, וגם הגאון רבי יעקב קסטרו, תלמידו של מרן הבית יוסף, אמר עיקש, גם פוסק ככה להלכה, שמי שטעה ואמר ברך עלינו בימים אלו, לא צריך לחזור. טוב, זה בטעה, כמובן לכתחילה. כמו שאמרתי, מחכים, נגיד ברך עלינו, רק עד יום חמישי בערב, זה ליל זין בחשוון, שאז אומרים את ברך עלינו. הסיבה לכך, הר"ן בעצמו הרגיש, מה נענה, הרי היום אין לנו עולי רגלים. אז הוא אומר שעדיין נהגו הרבה מעם ישראל, שעושים זכר לעלייה לרגל, ועדיין עולים לרגל, עולים לירושלים. יש מדרש בשיר השירים רבה, בפרק ד', שם כתוב, למה ישראל נמשלו ליונה? מה יונה, אפילו שאתה לוקח את גוזליה, היא חוזרת בחזרה לשובח שלה. גם עם ישראל. אפילו שבית המקדש חרב, כאילו ניקחו את גוזליה, אפילו אחרי חוזרים בחזרה למקום שלהם. זה מדרש. זאת אומרת, שכבר במדרש כתוב שבישראל באים עלייה לרגל. לא כמו שהיה בית המקדש קיים, שכל ישראל היו עלים לרגל, מביאים קורבנות. היו רק כמה, לא כולם, אבל היו. היה מינה כזה. כיוון שהיה מנהג כזה, עדיין שייך הדבר הזה. עולי רגלים. עולי רגלים, ממילא מחכים לזיים בחשבון. עוד יש מדרש שיר השירים, זה פרק ח' שהזכרתי, פרק ד'. יש בפרק ח', כתוב מפורש, אף על פי שחרב בית המקדש, לא ביטלו ישראל פעמיהם ג' פעמים בשנה. זאת אומרת, עדיין ממשיכים להגיע לרגל. זה מדרש מפורש. עוד, מדרש קהלת, כתוב שם, רבי אלעזר בן שמוע, היה מטייל עקף יומה, היה צריך עכשיו אוויר, אולי הוא סבל מאסתמה, היה מטייל עקף יומה. והיה זה בזמן שישראל עולים לרגל ירושלים. כך היה רבי אלעזר בן שמוע. עכשיו מתי הוא היה רבי אלעזר בן שמוע? הוא היה מתלמידיו של רבי עקיבא בימי זקנותו. בגמרא יבמות, דף ס"ב, כתוב שהיה לו תלמידים בימי זקנותו. אחד מהם זה היה רבי אלעזר בן שמוע. מה כתוב שם? שהוא היה מטייל עקף ימה בזמן שבני ישראל עולים לרגל. זה היה אחרי החורבן. מתי היה רבי עקיבא? בעקיבא כולם יודעים, היה אחרי החורבן. מה אתה רואה? שגם אחרי החורבן עלו לרגל. זכר לעלייה לרגל. ויש בגמרא מסכת נדרים, בדף כ"ג, הגמרא אומרת, מעשה באדם אחד שהדיר את אשתו שלא תעלה לרגל. והיא לא שמעה בקולו.
אתה חצופה, לא שמעה בקולו, ועלתה לרגל. ובא האדם הזה לפני רבי יוסי, שמע אני עושה עם אשתי, הדיר אותה, צריך לתת לה גט עכשיו, מה עושה? מי זה רבי יוסי? הוא גם כן היה מתלמידיו של רבי עקיבא בזקנותו, יחד עם עבדם בשמוע. אתה רואה מכאן שגם עלו לרגל, הדיר אותה לרגל, גם אשתו שמעה ועלתה לרגל. אתה רואה שעלייה לרגל היה גם אחרי חורבן המקדש. הרשב"ץ בתשובה בחלק ג' כותב מפורש שעדיין יש עולי רגלים ממצרים ושאר הארצות הקרובות. לא הגיעו מפולין, גרמניה, רוסיה, היה קשה להגיע, אמריקה, כל שכן. אבל מי שהיה קרוב, קרוב לצלחת, מי שהיה במצרים, עיראק, קרוב, היו עולים לרגל. הוא מביא לזה מדרש מהמדרשים, כמו שהזכרתי עכשיו, בשיר השירים רבה. זה כותב את זה, הרשב"ץ, זה אחד מהראשונים. וכיוון שעולים לרגל, לכן יש סיבה לעכב את הברך עלינו עד זין בחשוון. יש גמרא גיטין בדף ד' עמוד ב'. הגמרא אומרת, מי שמביא גט ממדינה למדינה בארץ ישראל, לא צריך להגיד בפנה נתם ופנה נתם. אני אחיב את זה יותר. מי שמביא שליח, לא חייב שהבעל בעצמו ייתן גט, אלא יכול לשלוח שליח. והוא הביא גט בחוץ לארץ. מי אמר שכתבו את זה לשם האישה, לשמה? מי אמר? צריך להגיד, פנה נכתב ופנה נחתם. כתבו את זה וחתמו את זה עדים, ידי חתימה, הכל היה לשמה. זה מחוץ לארץ. שם לא בקיאים לשמה. מדינה למדינה בארץ ישראל, היה טבריה למשל לירושלים או לבאר שבע. מדינה למדינה לארץ ישראל, לא צריכים להגיד. למה? כי שיירות מציאות מאכל להתם. הגמרא מקשה, אתנח בזמן שבית המקדש היה קיים, היה עולי רגלים, אז הגיעו מצפת, מטבריה, באר שבע, הגיעו לירושלים. והיום שבית המקדש לא חרב, מה תאמר? אומרת הגמרא, יש בתי דין קבועים. בגלל בתי דין, לכן היו מצויים שיירות מצויות, מכאן לשם. בכבוד. וחסידה בשמו. אז הגמרא שם אומרת, ברשות אחי הגאון הגדול רבי דוד, עוד מעט תשמע אותו שיגיד כמה דברים, יום השנה של מרן אבא, יום ראשון בלילה, מחר בערב. אז אני חוזר. בגמרא כתוב שמדינה למדינה בארץ ישראל לא צריך להיות שפנתה פנה נחתם. הגמרא אומרת למה? שיש לנו שיירות מציאות בגלל שבתי הדין קבועים. משמע שאחרי החורבן לא עולים לרגל. ככה משמע, זה סותר. הגמרא שלנו סותר את המדרשים. צריך לומר, הגמרא מדברת שרוב עם ישראל באמת לא עלו לרגל אחרי החורבן. לא היה סיבה לעלות לרגל בגלל הקורבנות. היה מיעוט שעולים לרגל. הנה לכם עדיין קיימים, אז משמעים במיעוט לגבי ברכת ברך עלינו. אין מהגמרא הזו קושיה. יש תשובת הריב"ש, אני תכף אסביר לכם למה אני מזכיר את זה, תשובת הריב"ש מעניינת. הוא כותב שהיום הכהנים שלנו הם נקראים כהני חזקה. ומה שעולה הכהן ראשון לספר תורה זה רק מנהג לכבד אותו. לכן לא מקפידים בכל דבר בקידשתו. תול ידיים, כל מיני, לא כולם מקפידים בזה. למה? כי זה רק כהני חזקה. הוא מדבר גם כן על הלכות בת נוכרי, יש הרבה נפקא מינה, כהן וגרושה. זה דאורייתא, התורה אסרה כהן וגרושה. זה משהו אחר, זה אפילו אם נישאת, ואפילו בכהני חזקה, תצא, כתוב בשולחן ערוך. אז זה דאורייתא. אבל בת נוכרי, שהיא אבא שלה גוי, אמא שלה יהודייה, והיא רוצה להתחתן עם כהן. דעת הריף והראש זה מותר. מרן פסק לא כמו דעת הריף והראש, כמו דעת הרמב״ם. אבל גם בדעת הרמב״ם, אם נישאת, לא תצא, אם התחתנה. באים אצלנו לבית הדין הרבני לא פעם ולא פעמיים מקרים, תלוי בבית הדין האזורי. יש בתי הדין האזוריים שמאוד מחמירים בדבר הזה. רוצים להירשם לנישואים, הרישום לנישואים שולח אותה לבית דין,
תלכו לבית דין. מה מסתבר? הוא כהן, והבת הזו היא בת של גיורת. או בת של גיורת, או אמא שלה יהודייה, אבל בת נוכרי. אמא שלה חתנה עם גוי. עכשיו היא יהודייה גמורה. אמא שלה יהודייה, או גיורת. מצד שני, זה נוכרי. ממילא יעשו שתחתן עם, עם כהן. יש בתי הדין אזוריים שלא מאשרים להם את זה. אז הם מגישים ערעור לבית הדין הגדול. זה מגיע לפנינו. אנחנו מנסים, להשתדל, להשפיע עליהם, שיעזבו, לכתחילה, שיפרדו. וכאן כולם אומרים, מה פתאום, שום פנים ואופן. עורכי דינים מלמדים אותם כבר. אם לא תיתן לי הרב, סידור שחתנו אותי פה, אני אסע לקפריסין, אני אסע. אנחנו כבר גרים ביחד כבר, נדבר על החילונים, נדבר, בעיקר החילונים האלו, אלו שיש בעיות איתם. ואז אומרים, לא, תתן לנו, אנחנו נסע לקפריסין. זה נקרא שעת הדחק, הם כבר חיים ביחד. שעת הדחק כדעבד דמי. הרי בדעבד הם התחתנו, אתה לא מוציא אותם. אמרתי לכם שהיה אצלי לפני כמה זמן, לפני כמה חודשים, חודשיים, שלושה, היה לי כהן וגרושה. כהן וגרושה. הכהן הזה היה בחור ישיבה עד גיל 20, למד בישיבת כיסא רחמים עד גיל 20. ואחר כך פרק, והכיר גרושה, הוא בא שאני אתיר להם. אמרתי, איך אני יכול להתיר לך? זה כהן וגרושה. הוא אומר לי, כהנה חזקה, הוא למד, הוא יודע הדברים. הוא אומר לי, זה כהנה חזקה, ריבש, כותב שזה כהנה חזקה. אמר שדם, סומך על הריבש. נו, מה, הרב לא סמך על הריבה? טוב, זה דאורייתא הזה, זה גרושה. קודם כל, הרבה חולקים על יש חוות יאיר, כותב על זה מאוד בצורה חריפה מאוד, שלא לסמוך על זה, כותב את חוות יאיר. ועוד כמה אחרונים שהסכימו עם חוות יאיר. ערוך השולחן אפשטיין, גם כותב, נגד הדבר הזה. אבל זה כהן וגרושה, זה דבר דאורייתא, שאנחנו לא יכולים. מה הוא אומר לי? הרב, אני אתן לה קידושין. ואז גמרנו, תופסים בסוריה בחבל אבין. מה אתה עושה? אתן לה קידושין. טוב, צריך עדים? ואני אביא עדים, לא, אין לי בעיה להביא עדים. אביא עדים ואתן קידושין. אתה אומר, אתה חולק על התורה? לא מבין אותך, מה? התורה אומרת שאסור, אתה למדת בישיבה. אתה חולק על התורה? ואני לא מבין את זה, אני. זה התורה דיברה על זמנם, או דיברה על זמננו. אתה אומר, מה זה, מה? ככה אתה חולק, חלקת על ראשונים, שאני חולק גם על הגמרא, אתה חולק, איך אפשר ככה? אבל הוא השאר בדעתו, הוא הביא לי איזה פסק של איזה רב אחד גדול, לא אגיד את שמו, שהוא כתב להתיר. אני ראיתי את הפסק הזה, למה כתב להתיר? תשמעו מה זה נימוק מאוד מוזר. הגרושה הזו הייתה נשואה אשכנזייה, והייתה נשואה לאשכנזי, ככה 50-50. הייתה נשואה אליו, ואחרי כמה חודשים התגרשה. היא אומרת, הוא לא רוצה בכלל להתחתן איתי, אבא שלו הכריח אותו. אמר לזה, כאילו נקחת, זה לא היה בכלל קידושין, אבל חייתם ביחד שלושה חודשים? כן, חיינו ביחד. אבל הוא נראה בכוח, הכריחו אותו, תביא לי את הוידאו של החתונה, לראות אם הוא רקד, אם הוא שתה יין, אם הוא שמח בחתונה. אם הכריחו אותו, צריך להיות ככה בדוקה, איך השעה ביעה וצריך להיות. אתה רואה אותו שהוא רקד בחתונה, כל אחד אומר, הכריחו אותו, אז רצו להפקיע את הקידושין. עכשיו, הם לא סיפרו לדיין, שיוצאו ממנו כתב יותר, את כל הסיפור במלואו. כשהיה אצלנו בדין הגדול, אני חקרתי אותם יותר. חקירה והדרשה. עוד הפעם אתה שואל. מה, רב, שאלת כבר, עוד הפעם, ככה אני עושה. עוד הפעם שואל, מכאן. מה התברר לי? הם חיו שלושה חודשים, והם נפרדו כמה זמן, איזה שנה, חזרו בחזרה וחיו שנה וחצי, ואחר כך התגרשו. זה היה נישואים גמורים היה פה, היה פה גט גמור היה פה, היא גרושה גמורה. ואותו חכם לא אמרו לו את זה, שלושה חודשים, וזה היה בעל כוחו, אבא שלו הכריח אותו להתחתן, הוא לא רצה, וזה. ולכן, אותו חכם כתב שזה מותר. אני אמרתי, החכם הזה, אם היה יודע את כל הפרטים שאמרתי עכשיו, הוא לא היה מתיר. וגם גם מה שהוא כתב, זה מאוד דוחק. קשה מאוד להתיר, אנחנו מחפשים כוחה דהיתרה. אבל לא כל דבר אנחנו יכולים. אפשר דבר כזה לסמוך על דבר כזה? שהכריחו אותו להתחתן, והוא לא רצה, אתה יכול להפקיע את הקידושין ככה בצורה כזו, שזה אנוס, יש אונס בגיטין, יש אונס בקידושין, תלויו בזווין, תלויו בקדיש, כל הסוגיה שם, הוא פלפל בסוגיה, הדיין הזה, ואת הסוגיה, תלויו בקדיש, וזה, זה לא קשור, תלויו בקדיש, מה המציאות פה? קודם כל חכם צריך לבוא את המציאות, אחר כך לכתוב את הפלפולים, תלויו בקדיש, תלויו בזווין. המציאות פה, הם חיסו ממנו את הדברים, לא אמרו לו את הכל. אדם שחי עם אישה ככה, תבוא ותתיר, אנחנו לא מתירים בדברים דאורייתא. כהן וגרושה. אבל כהן עם בת נוכרי, משתדלים להפריד ביניהם. היה אחד מהצפון, שבא, אומר שבא, הוא לא דתי. אומר, אני מעולם לא הייתי בית כנסת. גם בכיפור לא? לא. ואבא שלך?
גם אבא שלי לא. צערנו הרב, זה כבר דור שני, דור שלישי, שהם לא דתיים. ספרדים. בכלל לא דתי. אמרתי לו, מי אמר שאתה כהן? במצבה של הסבא שלך יש אצבעות וזה? הוא אומר, כן. ביקר במצבה, וביקשתי אחר כך שיביאו לי תמונות לראות. נכון, הם קבעו פה בארץ, יש במצבה דוגמה של כהן. אז הוא כהן, הוא מרוקאי. על הפרסים היה מקומות, לא כל המקומות, אדם היה נהיה חולה, נודר נדר, אני עכשיו יהיה כהן. אמרנו, שם שלם. אני שנתיים יהיה כהן, אנשים יהיה כהן. לא כל הפרסים. הרב כתב בביועם את הדבר הזה, הראשון לציון הרבק שידרון, הוא קצת ראה את זה כאילו פגיעה בפרסים. אז הוא כתב בספר שלו בניין אב, כבוד הרב, זה לא כל הפרסים. היה מקומות כאלו שככה היה. אבל לא, עכשיו כל הפרסים הכהנים לא כהנים, מה פתאום? בסדר, אני מסכים איתו, לא כל הפרסים. אבל היה מקומות כאלו שהיו כהנים את הכהונה, קונים את זה בכסף, את הכהונה. אבל זה היה מרוקאי, מרוקאי משהו יותר מחזקה יש להם. אבל זה כהן, סבא שלו היה כהן. אז מה אכפת לי שאף פעם לא נשא כפיים, ואבא שלו חינוני, ולא, אפילו כיפור, אני התפלאתי. מה זה, איך ייתכן? ככה הגיעו הספרדים, אפילו כיפור לא מגיע לבית כנסת. מעולם לא היה בית כנסת, מעולם לא נשא כפיים. ואז נסיתי לשכנע אותה שיעזוב אותה. היא בת יהודייה, אבל נוכרי, בת נוכרי. לא רצו לשמוע, אנחנו מתחתנים בזה. לא היה ברירה, איתרנו אותם. ואחד הצירופים ששמחנו, קודם כל דיעבד, דעת הרי השולחן ערוך, שדיעבד לא תצא. שעת הדחת כדיעבד דמי, זה דבר ראשון. דבר שני, צירוף גדול צירפנו את הריבש והמהרש דם, שזה כהני חזקה, זה לא כהני ודאי. הצירוף הזה הוא צירוף חשוב. ישות, כנסת יחזקאל, הוא כותב נגד הצירוף הזה. הוא אומר, אפילו לסניף לא חזר לצטרופה. מערץ חיות, גם כתב נגד זה. אבל לעומת זאת, הבן יוסף חיים ורב פעלים, כתב תשובה בזה, והוא דעתו שכן, לצרף את זה. הגאון רב שלמה קלוגר, בהגאות חכמת שלמה, בהתחלה היה דעתו לא לצרף את זה, כמו חוות יאיר. בשו"ת, טוב טעם ודעת ליטא, חזר בו, ודעתו כן לצרף את הדבר הזה. יש מחלוקת, מאחד לקראת מערכה, צמח צדק מלובביץ', הוא כותב לצרף את ספרת הריבש. גם כן שו"ת מהרמשיק, גם מצרף את זה. הזכרתי לכם שגם המהרש דם הסכים איתו. אחרי מצרפים את הצירוף הזה, תכף, כן. מצרפים את זה, בתור צירוף. מרן חיזק את זה הרבה מאוד, ביבי עומר, והביא ראייה לדבר הזה, תכף אני מסיים, מרן אמר, הביא ראייה מספר החסידים, דבר מעניין. זה אחד מהראשונים לפני 700 שנה, 800 שנה, ספר החסידים. הוא מביא ראייה לדעת הריבש ולמהרש דם, לא כמו חוות יאיר. מסופר שם, ספר החסידים, שהרבי גאון היה עולה לרגל בכל חג סוכות, לא כתוב על פסח, כתוב על סוכות, עולה לרגל לירושלים, שואה בסוכות, כל החג שואה בירושלים, ביום השענה רבה, הוא והעם אשר איתו היו עולים להר הזיתים, מקיפים 7 פעמים את הר הזיתים, צריך כוח לזה, כל הר הזיתים. והיה לוקח איתו כהנים, לקח איתו כהנים והיו מקיפים. ראו אותו פעם, התלמידים שלו, צוחק, משחק. למה אתה צוחק? מה קרה? אומר, עכשיו נגלה לי אליהו הנביא. אומר, כל פעם שאני עולה לרגל ירושלים, בחג סוכות, בא אליי אליהו הנביא, אני מתאר את עצמי במקווה, ובא אליי אליהו הנביא. עכשיו בא אליי אליהו הנביא, אומר, אתה רואה את כל הכהנים האלו? יש שם הרבה כהנים. אומר, אספתי הרבה כהנים, אספתי. כולם היו לבושים יפה, מחלצות. כולם לא כהנים, כולם לא מזרע בני אהרון. יש אחד, רואה, אחד הולך אחריהם, חיגר, יש לו עין אחת, סתום עין, הוא הולך ככה, לבוש ככה כמו עני מרוד, זה כהן אמיתי, זה מזרע אהרון. אבל כל הכהנים שמה, כולם לא כהנים. יש בספר הרוקח כותב, מתי יבוא המשיח צדקנו? אם יבואו ויעמדו 300 כהנים בהר הזיתים ויישאו כפיהם, לא כותב בכותל המערבי, בהר הזיתים ויישאו כפיהם, יבוא משיח צדקנו. צריך להשיג 300 כהנים שהם מזרע בני אהרון. יש היום מחקר רפואי שבודקים את הדם, יש גנים מיוחדים לכהנים. היו כמה אחדים שעושים בדיקה, הנה אני כהן, הרב, אני כהן. דווקא מינה רוצים פדיון הבן, מרוויחים כסף, יש להם 5 סלעים, רוצים כסף. זה אפשר לסמוך על הבדיקה המדעית הזו? הרב עוזיאל, הראשון לציון הרב עוזיאל,
התחיל אז בזמנו את הבדיקות דם האלו, בדיקות גנטיות, והוא יצא נגד זה בכל התוקף. לא סומכים על זה. גם היום, עושים הרבה בדיקות גנטיות לגבי חיוב בזנות של האבא, לקבוע שזה אבא או לא לקבוע אבא, בודקים את הדם, או בדיקות מדעיות כאלו גנטיות לגבי פסולי קהל. הסמכות החוקית היום זה לנשיא בית הדין הגדול. הוא צריך לאשר את זה, מתי עושים בדיקה גנטית, מתי לא עושים בדיקה גנטית. הבג"ץ, הוא רצה לאשר תמיד בדיקה גנטית. גם לגבי מזונות, להוציא מהבעל, להוציא ממון מהזה, הבעל מכחיש, אבל תעשה בדיקה גנטית. הרב עוזיאל כתב בחריפות רבה מאוד שלא לסמוך על בדיקות הגנטיות. זה יכול להביא אותך לידי כיוון. אם יש לך עוד ראיות, עוד סברות, זה כיוון. אבל לסמוך על בדיקה ממש, אתה לא יכול אותו. אם בודקים שהוא כהן, בסדר, זה כהן, יש לו גנים מיוחדים של כהן, בסדר, הוא עצבני, הוא יגיד שהוא כהן, בסדר. אבל מי אמר שהוא כהן כשר? אולי הוא חלל. יש הרבה כהנים, הבדיקה הגנטית, היא לא עושה את הדעת שהוא לא חלל. הוא זרע אהרון דור אחר דור וזרע הכהנים. אולי באמצע הדרך, אמא שלו, הסבתא שלו, התחתנו עם איזה גוי, זה בת נוכרי, ואז אומר לה, אין פה, זה חלל, אין פה כהונה. לכן, לסמוך על הבדיקות האלו, לא סומכים. אז הנה, הרוקח כותב, 300 כהנים יבואו משיח צדקנו. זה מעין מה שאומר רבי גאון, אותו דבר, הוא הקיף את כל הר הזיתים. שם כתוב שלא היה, לא היה אף אחד כהן, חוץ מאחד חיגר. היה שם הרבה כהנים, הוא כותב, הבאתי איתי עם רב כהנים, הבאתי איתי, אף אחד מהם לא היה כהן. זה מסייע לריבש, זה מסייע למרשדם, שהם כותבים שכל הכהנים של זמננו זה כהני חזקה, זה לא כהני ודאי. הנה, זה מסייע לדבריהם. ראיתי איזה ירחון אחד שיוצא כל חודש, לא אזכיר את השם, שאני מזכיר שמות, עושים פוליטיקה. ראיתי איזה ירחון אחד שמישהו כותב, תראו איזה מילים, ראיתי מה שכתב רבי עומר בשם ספר החסידים לסייע דברי הריבש, ואומר אני אין מה להסתמך על ספר החסידים, זה בוודאות מוחלטת, זה מזויף. התשובה הזו בספר החסידים, יש לו קושיות, יש לו הוכחה שזה מזויף, לא עשה בדיקה מדעית, מזויף, איך? למה הקיף את הר הזיתים? למה לא הקיף את הר הבית? איפה הדבר הזה? ועוד, איפה שמענו שרבי גאון היה עולה לירושלים מבבל, עולה לירושלים לרגל? איפה כל זה כתוב? ועוד, מה, היה אליהו הנביא מתגלה לרבי גאון? איפה זה כתוב? לכם, בוודאות מוחלטת, זה מזויף התשובה הזו. איזה ביטחון ככה, איפה חינכו אותם ככה, איזה ביטחון? מה זה קושיה? למה הוא הקיף את הר הזיתים? הרי ידוע שבחג סוכות תהיה מלחמת גוג ומגוג. בפסח יש תחיית המתים. בחג סוכות יש גוג ומגוג. ואז הוא הקיף את הר הזיתים. הקיצו ורננו שוכני עפר, שזה הקיף את הר הזיתים. אתה אומר שלא היה גילוי אליהו הנביא? המערך הוא כותב שבכל דור ודור יש אנשים צדיקים ובעלי חוכמה שזוכים מגילוי אליהו. וכשהוא אחר כך מונה, הוא כותב את זה בהקדמה לספר ההקדמות, המערך הוא. והוא כותב שאחר כך הוא מונה את החכמים שרואים לחוכמה, ביניהם הוא מונה את הרב אי. פורש, אמר אחו, שהרב אי גאון ראוי לו חוכמה וראוי לגילוי אליהו הנביא. הרב פעלי מסביר מה זה אליהו הנביא, אדם שיש לו איזה קושיה בסוגיה, קושיה חזקה, לא סתם חוסר הבנה, קושיה חזקה, וזכה לתרץ אותה, זה גילוי אליהו הנביא. זה כותב הרב פעלי. טוב, זה חידוש של הרב פעלי. אבל בזמנם, לפני, מתי הרב הגאון? כמעט 1,000 שנים. לבוא ולהגיד שהוא לא זכה לגילוי אליהו, אין לנו מקור, הנה פה המקור, מה? אין מקור שהוא עלה לרגל, הנה פה המקור, מה זה לא מקור? זה גם מקור. זה להוכיח שזה בוודאות מוחלטת שזה מזויף, לא מזויף ולא שום דבר. ספר חסידים זה מדויק מה שכתוב שם, ובאמת זה סייעתה למה שאמרתי לכם בשם הריבש ובשם המרשדם. הכהנים שלנו כהני חזקה. יש יעבץ כותב, גאון היעבץ 300 שנה, כהן שקיבל כסף בפדיון הבן, חייב להחזיר את זה. מי אמר שאתה כהן? אולי יש לך חזקה, אבל אולי אתה לא כהן. רוצים לחברו עליו הראייה. אז פדיון הבן, לגבי איסור ואתר, פדיון הבן, אז זה, הנה, סוחרים על החזקה. לגבי דיני ממונות, איך אתה לוקח את הכסף? לכן תחזיר את זה. טוב, ההלכה לא כמו היעבץ. הבאתי אותו רק להראות לכם איך שמתייחסים לכהנים. כהנים זה לא ממש כהני ודאי, כהני חזקה. זה חזה להצטרופה. היום בתי הדין הרבניים, בהרכבים של כוחד היתרה, יש הרכבים שלא סומכים על זה. הם סומכים על החוות יאיר, על ערוך השולחן,
שזה למחל מצרפים את זה לסניף. אבל ההלכה לא כך. ההלכה כן נצרף את זה, שקוראים שלנו כאן יהיה חזקה. אי רצון שהדברים שדיברנו עכשיו יהיו לנשמתו ולזכרו של מרן האבא, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא מסר את נפשו בשביל עולם ההלכה. לפני 50 שנה, 60 שנה, אולי אפילו פחות, לא היה מודעות כל כך לעולם ההלכה. היו מתייחסים קצת בזיזול להלכה. היום, בזכותו של מרן, יש בחינות, למשל, דוגמה אני אגיד לכם, בחינות ברבנות הראשית לישראל כל כמה זמן. כל כמה שבועות, חודשים, עושים מבחן. פעם יסוד בטר, פעם בדיינות. עושים את זה בענייני אומה. ואני הולך לשם לראות, עושה את זה המלכ"ל, הרבנות הראשית לישראל, שנמצא פה איתנו, רבי משה דגן, ועושים מבחן, ברוך השם, מבחנים טובים. רבותיי, זה לא יאומן כמה יש שם. אני לא יודע אם נתונים בדיוק, הוא יגיד לנו אחר כך. כן, כן, אלפים יש שם, ובכל החוגים. כל הצבעים של הכיפות יש שם, הלבן, צהוב, השחור, הכל יש שם, ברוך השם. ויושבים ונבחנים, יש את המודעות של לימוד ההלכה, מה שלא היה פעם. פעם לא היה הדבר הזה. מי אשם בזה? אשם במחאות. מי אשם בזה? מרן. הוא החדיר את לימוד ההלכה. היינו הולכים אותו ילדים קטנים עם האבא לפני 50 שנה, 55 שנה, לחג'י אדוניה, חג'י יחזקאל, פה ברחוב הזה. היינו הולכים שם בשבת. היה שם חכמים דורשים, חכם בן מיניגרג'י, הרב שרגא, וכדומה. מה היו מדברים? אגדה. פשט השבוע מדברים. אם בהלכה, 10 דקות. בנשחי קוראים להם וזהו. הציבור לא היה רגיל לשמוע שומעים בהלכה. הרב חידש לדבר הזה. לפני 60 שנה, 70 שנה, התחיל לומר שיעורים בהלכה. הוא התחיל לבית כנסת, אוהל רחל, ברחוב דוד לנין. הרב כדורי לקח אותו שם, שייתן שיעורים. הוא היה הרב, היה בחור צעיר, 18, 19. מה ייתן להם שיעור? אז לא היה ספרים ככה הרבה כמו היום. היה בן איש חי. היה אומר לשיעור בבן איש חי, ואומר להם את ההשגות שיש לו. שמע את זה הרב כדורי, הוא בא לשיעור שלו, יושב בצד, הוא היה גבאי של בית כנסת, הרב כדורי. שומע את השיעור, רואה, נכון, מה שאמרו לי זה נכון. הוא קורא את שולחן ערוך, זה נגד מרן, חולק עליו. זה נגד מרן, חולק עליו. כמעט בכל פרשה, הוא חולק על בן איש חי. בן איש חי חולק הרבה על מרן. זה לא הרב השם, בן איש חי חלק הרבה על מרן. הרב היה חולק עליו, כדרכה של תורה. בן איש חי היה גדול הדור, אף אחד לא מפקפק בזה. פאר הדור והדורו. אבל חלק עליו כדרכה של תורה. היה הרב כדורי כועס על זה. אמר לו, לא, אל תחלוק על בן איש חי. פה זה עין רחי של העיראקים, אל תחלוק. אמר לו, אתה מונע אותי, אני אומר דרכה של תורה. אני מביא ראיות, בוא תדחה אותי, בבקשה. בוא נתווכח. פיתר אותו. הרב כדורי פיתר אותו, הפסיק את השיעור שם, נתן אחר כך במקום אחר. הרב מסר את נפשו לעולם ההלכה, מסר את נפשו ללימוד הבית יוסף, לקבלת הוראות מרן הבית יוסף. לכן כמה חשוב להמשיך את השיעור הזה בדרכו של מרן. אנחנו משתדלים תמיד, כל שבוע, אם אתם שמים לב, להגיד את ההלכות לפי דרכו של מרן. יש שמנסים להגיד הפוך, לא יעלה באדם, אין ספק. התורה של הרב, תורת אמת, תישאר לעד, כי הוא כתב את הכל לשם שמיים. לא היה לו מטרה להתגדל, להקים במה לעצמו, לא, הוא הקים מטרתו הייתה ממש לשם שמיים. לחפש אחר האמת, באמת. ולכן הוא זכר שפשטו כל הוראותיו בכל העולם. כל מקום שאני הולך, גם אחי, כל מקום שאנחנו הולכים, אנחנו רואים כל מקום, הספרים של הרב, דנים בתורה של הרב, מברכים, רבנים, מתווכחים, יודעים. לא כל אחד זוכר לדבר הזה. מרן זכה לזה, כי הכל כתב בשם שמיים. למד תורה לשמה. למד תורה לשמה, זוכר לדברים הרבה, ואחד מהם הדבר הזה, שפשטו הוראותיו. לכן נמשיך לחזק את הפסקים של הרב, נלמד בספרים של הרב, והשם יעזור שנזכה לתחיית המתים, וגאולה שלמה, רב אמנו, אמן ואמן. בכבוד. ברשות אחי הגדול, מרן הראשון לציון, הרב הראשי לישראל, הגאון הגדול, רבי יצחק יוסף שליטא, נשיא בית הדין הגדול, ברשות מרנן ורבנן, הדיינים החשובים, הגאונים הגדולים שיושבים כאן, מוריי ורבותיי, קודם כל, אני השבוע הזה כולו ביטלתי, לא יצאתי לשום מקום. לצערי אני לא מרגיש טוב, אבל היום מפני כבודו של מרן האבא הרגשתי שאני חייב לבוא. לבוא ולדבר, אני חושב שאנחנו צריכים
באמת זה חשוב מאוד מאוד לחזק את המורשת שלו. אני רוצה לפתוח בדבר הלכה, ואחר כך אני אדבר גם בפרשת השבוע, וגם נדבר איך ממשיכים את מורשתו של אבא. כתוב בשולחן ערוך, בסוף סימן רש סמך ג', מי שקיבל עליו שבת, מותר, מרן כותב את זה בלשון, יש אומרים, אבל מרן לא מביא שחולקים על זה, מותר לומר לחברו שלא קיבל עליו שבת, שיעשה בשבילו מלאכה. הנושא הזה הוא מחלוקת הרשב"א והר"ן, יש כאן הרבה אריכות דברים בראשונים, באחרונים, אני לא אכנס איתכם לנושא הזה, אבל שולחן ערוך כתוב בפירוש שמותר. ישנה שאלה ששאלו אותה, התעוררו בה דווקא בדור האחרון כאן בארץ ישראל. ישנם ברוך השם הרבה אנשים שבמוצאי שבת שומרים רבנו תם. עכשיו, יש אנשים שלא שומרים רבנו תם. אנחנו לא יכולים לבוא ולומר שמי שלא שומר רבנו תם הוא רשע חס ושלום, לא נגיד עליו ככה. זו חומרה חשובה מאוד מאוד, אבל אנחנו לא יכולים להתכחש לזה שמנהג ארץ ישראל דלא כרבנו תם. עכשיו, הנושא שאני רוצה לדבר, האם אדם ששומר רבנו תם, אני מקדם בברכה את בני הגאון הצדיק רבי יהושע ממן, זקן רבני המערב, זקן רבני ישראל, שבא להשתתף איתנו הערב. כן? בסדר, טוב. אנחנו נשמע כמה דברים. כן, שיברך את הציבור ואנחנו נמשיך. כן, בבקשה. בסדר, טוב. ובכן רבותיי, אז אני חוזר. הנושא שאנחנו מדברים עליו, אדם שומר רבנו תם. חברו לא שומר רבנו תם. האם מותר לומר לו שיעשה מלאכה עבורו? ובין כה וכה לא שומר רבנו תם, מבחינתו כבר יצאה השבת, האם זה מותר? בנושא הזה רבותיי, אבא כתב דברים קצרים מאוד, בילקוט יוסף יש אריכות בנושא הזה, הוא מרחיב ומפרט בנושא הזה. עכשיו לכאורה הנושא הזה דומה למה שהזכרתי קודם בשם השולחן ערוך, אם אני קיבלתי על עצמי שבת, אז מבחינתי זה שבת, שבת לגמרי. תוספת שבת, רוב הראשונים סוברים שזה דאורייתא. אז אני כבר אסור במלאכה לגמרי. אני אומר לחבר שלי, הוא לא קיבל עליו שבת, לא מותר לעשות מלאכה, אז לכאורה, כמו ששם מותר, אז גם בנושא שלנו נאמר שמותר. אבל אם נשב, אמן, אם נחשוב טוב נראה שזה לא ממש דומה לנושא של קבלת שבת. בקבלת שבת, אם אני הקדמתי מפלג המנחה וקיבלתי עליי שבת, אני מבחינתי לא הייתי חייב לעשות את זה. חברי שלא קיבל עליו שבת, הוא עשה איזה איסור? לכל הדעות הוא לא עשה שום איסור. הוא לא חייב לקבל שבת. אם זה כבר קרוב לשקיעה, אז צריך לקבל, חייב לקבל תוספת שבת. אבל אם זה מוקדם מאוד, הוא לא חייב לקבל עליו שבת. אז זאת אומרת, כשאני אומר לו שיעשה מלאכה עבורי, הוא מותר לו לעשות מלאכה לכל הדעות. אין בזה מחלוקת.
מה שאין כן, כשאני מקבל עליי רבנו טעם, לשיטתי, אני סבור שצריכים לשמור רבנו טעם. לכן אני שומר, אני לא סתם מחמיר. אז אם כך, לשיטתי, חברי, זה שעושה מלאכה, אולי נגיד שהוא עושה איסור. יש באמת, בטור, בסוף סימן תף רש חף דלת, הוא מביא הלכה שהמקור שלה זה המערם מרוטנבורג והגאות מימוניות. היו חסידים באשכנז, בתקופת הראשונים, לפני 700-800 שנה, שכמו שעושים תמיד יום טוב שני בכל הימים טובים, הם היו עושים גם ביום כיפור. עושים יומיים יום כיפור. עכשיו, כותבים הראשונים הללו שהזכרתי, המערם מרוטנבורג והגאות מימוניות והטור, שאדם שמקבל על עצמו לשמור יומיים יום כיפור, אסור לו לומר למי שלא שומר יומיים יום כיפור, שיעשה בשבילו מלאכה. אז לכאורה זה ממש דומה. אבל אם נתבונן שוב, זה לא כל כך פשוט להגיד שזה דומה. אלה ששמרו יום כיפור יומיים, למה הם עשו כך? אנחנו יכולים להסביר שהם סברו שבאמת לא צריך, וזה חומרה, הם החמירו על עצמם חומרה. אם נסביר כך, אז באמת זה יהיה דומה ממש לנידון שלנו, של רבנו תם. אבל אם נאמר שאותם ששמרו שני ימים יום כיפור, סברו שזה דומה לשאר יום טוב שני של גלויות, שכולם בחוץ לארץ חייבים לשמור יומיים. אלא מה? מה שאנשים לא שומרים זה מפני הסכנה. יומיים לצום, זה מסוכן מאוד. אבל הם סבורים שכך הדין. אם נאמר כך, אם נסביר את הדברים כך, אז באמת לא יהיה ראיה לנידון שלנו. שמה, לשיטתי, שאני שומר יומיים יום כיפור, השני עושה איסור. פה לא. בנושא הזה יש מחלוקת גדולי האחרונים. מצד אחד עומד הגינת ורדים, מהצד השני עומד רבי אברהם יצחקי, בעל שו"ת זרע אברהם. אבא בספרים שלו מתייחס למחלוקת הזאת. זה נוגע גם ליום טוב שני, אלה שנמצאים בארץ ישראל, לומר לתושב ארץ ישראל שיעשה לו מלאכה. אבא מסכים לפירושו של הזרע אברהם, שלגבי יום כיפור, ככה המשמעות גם כן, אם תסתכלו, הרמה בדרכי משה, סוף סימן רס המח גימל, מבין כמו הזרע אברהם, שבאמת ביום כיפור, אלה שעושים יומיים הם סבורים שככה ההלכה. אז ממילא, לשיטתם, השני עושה איסור. אז איך אתה יכול להגיד לו דבר שהוא נגד ההלכה? מבחינתך זה נגד ההלכה. אז מה אתה אומר לשני? זה כמו להבדיל, אם אדם יבוא, ובשבת הוא יגיד לאדם חילוני, הוא יגיד בן כה הוא לא שומר שבת, יגיד לו שיעשה בשבילו מלאכה. זה יהיה אותו דבר לכאורה. המסקנה של אבא להתיר, גם לגבי יום טוב שני, וגם לגבי מוצאי שבת. וככה כתב גם כן בילקוט יוסף שזה מותר. אני ראיתי בשו"ת שבט הלוי, הגאון הרב ווזנר, זכר צדיק לברכה, שהוא דן בנושא הזה. הוא מביא את מה שדיברתי איתכם לגבי יום כיפור. והוא מסכים, עם אותו קו הוא הולך, מצד אחד ככה הוא מסכים, שלגבי יום כיפור, אלה שהיו עושים יומיים, סבורים שכך הלכה, ולכן שמה זה אסור. אז לפי זה הוא רוצה לומר, שלגבי מוצאי שבת זה תלוי. אם האדם הזה שומר רבנו תם, בגלל שהוא סובר שכך ההלכה, זאת אומרת שלשיטתו חברו עושה איסור, אז אסור לו להגיד לו. אבל אם הוא סבור שזה חומרה בעלמא, אז מותר, ככה הוא כותב. אני התפלאתי על זה מאוד מאוד. וכי יעלה על הדעת בדור שלנו אדם שעושה כרבנו תם, אז שנשאל אותו זה חומרה או הלכה, למה מי הוא בכלל? הבן אדם הזה שיגיד אני שומר רבנו תם, אני סבור שככה הלכה. מישהו מאיתנו היום יכול להגיד שהוא סבור שההלכה כמו רבנו תם או כמו הגאונים? קודם כל, כולנו הרי בערב שבת, אף אחד לא מעלה על דעתו לעשות מלאכה אחרי השקיעה. לפי רבנו תם זה יום גמור.
זאת אומרת, אנחנו כולנו מחמירים כמו הגאונים. בערב שבת, כשצריך להחמיר, כשרבנו תם נהיה כולה, אנחנו לא סומכים על רבנו תם, אף אחד. כל הפוסקים. היה, בדורות קודמים, באמת, היו הרבה מקומות שנהגו כרבנו תם גם לכולה. יש ספר אחד שעשה מחקר גדול והוכיח שבאמת באירופה היו מקומות שעשו כרבנו תם לגמרי. אבל... אבל בזמננו, בכל המקומות בעולם, אין מקום שאנשים בערב שבת יעשו כמו רבנו תם. כולם עושים כמו הגאונים. זאת אומרת שאנחנו לא יודעים האם הלכה כך או כך. אז מצד אחד, המנהג כמו הגאונים, אוי לו למי שיעשה מלאכה ביום שישי שלא כשיטת הגאונים. מצד שני, ראוי ונכון להחמיר כמו רבנו תם, כי זוהי דעת מרן השולחן ערוך, זה דעת רוב הראשונים, אף אחד לא יכול להכחיש את זה. אני שנה שעברה, שהייתי כאן, דיברתי גם בנושא הזה, בהרחבה בנושא של רבנו תם. כתבתי בנושא הזה, אפשר להגיד, זה ספר ממש, בנושא הזה, כדי להסביר את כל הדברים. פגשתי אותי תלמיד חכם גדול, ואמר לי, נו, אחרי שכתבת את כל הדברים, עיינת, בדקת, חיפשת הרבה ראשונים, אחרונים, נו, מה נכון, רבנו תם או הגאונים? אמרתי לו, אני אענה לך תשובה פשוטה וברורה מאוד מאוד. התשובה היא, אני לא יודע. זו התשובה. אני יכול להכריע? יש רבנים בימינו ככה, באים, זה טעות, זה טעה, זה טעה. ריבונו של עולם, מדברים פה על ראשונים כמלאכים. אנחנו יכולים להגיד, זה צודק וזה צודק? אז לכן בוודאי, המנהג מצד אחד הוא כמו הגאונים, אבל מצד שני, ראוי באמת לכל אדם, כדאי מאוד להחמיר כמו רבנו תם, לכל הפחות במלאכות דאורייתא. עכשיו אני רוצה לספר לכם דבר מעניין. בשנת תשכ"ט, באלול תשכ"ט, אבא, זכר צדיק וקדוש לברכה, עבר לגור בתל אביב. היה לו, לפני שהוא עבר לגור בתל אביב, היה לו כאן במוצאי שבת שיעור. כשהוא עבר לתל אביב, לא היה שייך להגיע במוצאי שבת, ואז נוסד שיעור בבני ברק. בית הכנסת עולה משהד. כמו שכבר אמר לכם, אחי הגדול הראשון לציון, שהמושג של ללמוד הלכה לא היה מקובל. בבני ברק, בא לראה ובא להימצא. פתאום שיעור בהלכה. שיעור בהלכה בבית כנסת עולה משהד, בית כנסת מרכזי, היו באים מלא, מאות בחורי ישיבות. הייתה שם חצר גדולה בחוץ, והיו באים ועומדים, היו שמים רמקולים לחצר, והיו באים הרבה בחורי ישיבות מכל החוגים לשמוע את השיעור. היה לפעמים יורד גשם שוטף, היו עומדים שם עם מטריות ומקשיבים לשיעור. והנה הגבאים של בית הכנסת שם, הם ביקשו, רצו שהשיעור יתחיל מוקדם. ממש כמה דקות אחרי רבנו תם. ואז אני זוכר את זה כמו היום. אני גם קשר לעדות כי הייתי כבר בר מצווה. כן. ובכן, לאבא היה נהג בחור חרדי ירא שמיים בתכלית. שמו, אתם מכירים אותו, רבי שלמה זביחי. ירא שמיים שאחרי שהוא כמה שנים היה נהג, אחר כך נפשו נקשרה לתורה, ישב ולמד תורה, הקים עולה של תורה, יש לו בנים תלמידי חכמים, אשרה ואשרי חלקו. אז הוא היה בחור צעיר, ואז אבא שאל אותו, אתה שומר רבנו תם במוצאי שבת? אז הוא אמר לו, לא, אני לא שומר. אז הוא אמר לו, טוב, אז אם ככה, תצא מהבית לפני רבנו תם, ותבוא, תיקח אותי לבית הכנסת עולה משעד מתל אביב, אבא היה גר בתל אביב, מתל אביב לבני ברק, זה היה בערך פחות מחצי שעה לנסוע, תבוא ותיקח אותי. ואז אבא היה מבקש ממנו, אתם יודעים, אבא לא אהב את כל הגינונים של כבוד, שיפתחו לו את הדלת, יסגרו את הדלת, אבל פה הוא שאל אותו את הנהג, האם אם אני אפתח את הדלת ידלק מנורה בתוך המכונית? הוא אמר לו, כן. הוא אמר, יופי, אז תפתח לי אתה את הדלת ותסגור לי את הדלת. אני זוכר את זה שכך היה, במשך תקופה קצרה, עד שהנהג בעצמו התחיל לשמור רבנו תם,
אבל הוא עצמו התיר בנושא הזה בגלל, כמו שאמרתי לכם, שאנחנו לא יכולים להכריע בהלכה. אנחנו שמחמירים זה כנגד המנהג, זה כדעת מרן ונגד המנהג. לכן להלכה זה מותר. וכן בכל מיני נושאים כאלו שיש מחלוקת הפוסקים, גם במקום שמרן השולחן ערוך פסק לאסור, למשל מחלוקות של ספרדים ואשכנזים, מותר לספרדי לומר לאשכנזי שנוהג להקל כמו ראשונים שמרן לא פסק את דבריהם. כי ההכרעות של מרן לחומרה זה מחמת הספק. לכן אפשר, לפי ההלכה זה מותר. עכשיו רבותיי, אני רוצה לומר כמה נקודה אחת חשובה שכדאי שכל אחד מאיתנו ישים אליה לב. אני רוצה להקדים כמה מילים מפרשת השבוע. חז"ל אומרים שאחרי המבול נוח יצא מהתיבה וראה עולם שמם, עולם חרב, חורבן נורא, ואז ליבו נשבר והוא התחיל לבכות. הוא התחיל לבכות ואמר, ריבונו של עולם, למה החרבת את עולמך? אמר לו הקדוש ברוך הוא, רעיה שתיה, רועה שותה, עכשיו אתה בוכה? אם היית מוריד דמעה אחת לפני המבול, לא הייתי מביא מבול לעולם. כך אומרים חז"ל. והשאלה פה זה תמוה לכאורה. הרי אנחנו יודעים שנוח, כתוב בפסוק, והיו ימיו 120 שנה, מסבירים חז"ל, שנוח בנה את התיבה 120 שנה. כל מי שהיה בא ושואל אותו, מה אתה עושה? הוא היה מסביר שעתיד לבוא מבול. הוא היה מנסה לשכנע את האנשים, תראו, הקדוש ברוך הוא ישמיד אתכם, תחזרו בתשובה. אז אם כך, הוא השתדל באמת. הוא ניסה להחזיר את כולם בתשובה. והוא עצמו היה צדיק. הוא, אשתו, בניו, כולם ניצלו מהמבול בגלל שהם היו צדיקים. איך אפשר להגיד עליו שהוא לא השתדל, לא בכה בשביל בני דורו? בסדר, יש אנשים שמורידים דמעות, יש אנשים שלא מורידים דמעות, אבל הוא השתדל להחזיר אותם בתשובה. עוד יותר מזה, בהפטרה של פרשת נוח, שבגלל ראש חודש לא קראנו אותה, כתוב כי מי נוח זאת לי, מי נוח. המבול פה מקבל תואר חדש, מי נוח. מה זה מי נוח? אומרים חז"ל, מים שנוח הביא לעולם, לא פחות ולא יותר. הוא האיש היחידי שניצל מהמבול, נטילים עליו את האשמה. תארו לכם שתהיה, נגיד, יהיה איזה מחדל, כמו שיש תמיד בישראל מחדלים, עושים ועדת חקירה, והוועדת החקירה תחליט מי השם? הרב הראשי השם. ריבונו של עולם, הייתכן כדבר הזה? שקר, מה זה? אתם מעלילים עלילות? מה הוא השם? דווקא פה האיש היחידי שהיה צדיק, היחידי שניצל, מים שנוח הביא לעולם? למה? אבל התשובה היא, רבותיי, בואו נתבונן בדברי חז"ל. חז"ל אומרים שנוח לא בכה. מה פירוש הדבר שהוא לא בכה? בואו נסתכל בדור שלנו. זכינו, ישנם מאות אלפים שחזרו בתשובה. ישנם רבנים שהמומחיות שלהם זה להחזיר אנשים בתשובה. יש רבנים שזכו להחזיר רבבות. בסדר, בבקשה, כן. כבוד מורינו ורבינו הרב ישעיה יוסף סליטא האדוס ברוך הוא יאריך עמי כסיר בטוב ובנעימים עד ביאת הגואל ועד בכלל.
רבותיי, העריב, הקדוש, הנזין, הנולן, שמרן, מורינו ברבנו, עוד עבדיין, יוסיף, זכי שדה, לברכן, להייב טובים, ושלום. רבינו עבדיין, עליו השלום, היין, שלים, בתורה, בחוכמה, במדע, במדע. עליו השלום, זכותו הרבה, תגן עלינו ועליכם ועל כל ישראל אחינו. ועכשיו רבין, נגיד כמה מילים בדברי תורה להשיב לעילוי נשמתו הטהורה. התנא אמר על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל עבודה ועל גמילות חסדים, יעני אסביר הדברים הצמלים בכיסות נמרץ. על התורה חייב אדם קוזמה סיועי, חייב לקבוע זמן לתורה ביום ובלילה. סנאמר ביחיד שבו יומם בלילה. ושעת בהתרצו של אדם, השאלה הראשונה שואלים אותו בעולם העליון, אומרים לו, קבעת עתים לתורה, יום מעשם, יחשוב מה יעני. לכן חייב אדם לקבוע זמן לתורה ביום, בלילה, לקיים מה שאמר הכתוב, ויריץ בו יומם בלילה. זה עצור, יעל עבודת השם ברוך הוא, צריך לעבוד השם באימן ובריאה. מהי עבודת השם? תפילה שחרית, עברית, כולם יהיו באימן ובריאה, וידע עם מי מדבר, עם מלך מחם מלחם, הקדוש ברוך הוא, יחיד ומיוחד בכל העולמות. צריך לחשוב את זה, צריך לחשוב את זה, ועל גמילות חסדים, ועל גמילות ובגופו, ובממונו, בכל. גמילות חסדים יכול לעשות את זה עם החיים ועם הנפטרים. הנפטרים, מה יעשי להם? יעשי להם השכבה ויזכור אותם לטובה. יועצי, על האמית ועל הסלם, על עבדה. יועצי רבותינו, התורה, לכם בן אדם, בשעס יעמיד, להתפלל, ידע מי מדבר, עם מלך מחם מלחם, הקדוש ברוך הוא. ואם יחשיב ככה, תוחזיהו רעדה, תוחזיהו רעדה, עם מי אדבר? לסתם עמיד, כעמוד, אלא מדבר עם מלך מחם מלחם. אז הוא אומר, עצם, חונין אדם דעת, השבינו אבינו צחצח. ועוד, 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 ועוד. מתסים אומר, מודים, תעלימים מסעדים, למלך מחם מלחם, הקדוש מלך, יועזי רבותיי. רבותיי, מרן,
רבינו, רבי עבדי יוסיף, זכר צדיק לברכה, שהיום הילולה דילי, זכה לתורה, ולחוכמה, ולמדע, היה כאחד הראשונים, בתורה, בחוכמה, ומדע. זכותו הרבה, צריכים עליך, ועלינו, ועל בינו יקרו, מורינו ורבינו, הרבינו שי, הרבינו שי, מידת הגיבורה, האדוס ברחום, יעריכם מקיצר, בטוב, בנעימים, עד מאה ועשי פצר. בבריאות איתנם, וכן הרסון, ונאמר, אמן. ממשיכים בדברים, רבותיי. ובכן, אני חוזר למה שאמרתי. אנחנו שאלנו למה חז"ל כל כך מסתכלים בשלילה, הקדוש ברוך הוא מסתכל בשלילה אל נוח. הוא השתדל, הוא ניסה להחזיר בתשובה. רבותיי, בואו נתבונן בדורנו. כמו שאמרתי, ישנם ברוך השם רבנים גדולים שמחזירים בתשובה. ברוך השם, מאות אלפים חזרו בתשובה. ישנם רבנים שמצליחים להחזיר הרבה אנשים בתשובה, ויש כאלו שמחזירים רק מעט. ניקח לנו לדוגמה, רבותיי, את הגאון הגדול, הרב ראובן אלבז. רבבות רבבות הוא החזיר בתשובה. יש אנשים שרק רואים אותו, מתחילים להתעורר לתשובה, עוד לפני שהוא מדבר אפילו. אבל יש אנשים שלא מצליחים, אין להם כל כך כוחות נפש כמו של הרב אלבז, אז הם מחזירים פחות אנשים בתשובה. אבל תיקחו את הראש ישיבה הכי קטנה לבעלי תשובה, יש לו קצת בעלי תשובה. הוא מצליח, יהודי, מדבר על תורה, על יראת שמיים. הכישלון הגדול ביותר בהיסטוריה של ההחזרה בתשובה זה מיסטר נוח. כמה אנשים נוח החזיר בתשובה 120 שנה שהוא פעל למען התשובה? כמה הוא החזיר בתשובה? אפס. אפילו לא אחד. איך ייתכן כישלון כזה גדול? התשובה היא ברורה מאוד. אדם שמחזיר בתשובה חייב לעשות את זה מתוך אהבה כלפי השני. אכפת לו, כואב לו. הוא רואה את השני שאין לו תורה ומצוות, כואב לו. ואז הוא יכול להשפיע. אבל כשבא בן אדם, אומר להם, אתם כולכם תמותו במבול, הוא רק מאיים עליהם, לכן הם רצו גם לשבור את התיבה. מה זה? הוא כל הזמן היה רק מדבר, מספר, יהיה מבול, יהיה ככה. זה מזכיר לי, כשהייתי ילד קטן, פעם חזרנו בבית הכנסת ברוכוף בשבת, ועברנו דרך רחוב בר אילן, ואז מכונית נעצרה לידי, והנהג שאל אותי, לאן מוליך הרחוב הזה? אמרתי לו, ישר לגיהינום. כולם צחקו, אבל אבא לא צחק. אבא כעס עליי מאוד. אמרתי, תגיד, מה אתה אומר לו? אתה אומר לו שהוא ילך לגיהינום? אז מה אתה חושב? הוא מיד יפחד, הוא יפסיק לנסוע, הוא יחזור בתשובה? הרי בדיוק להפך, הוא ישנא את הדעת. ככה מדברים הדתיים. זו הייתה השיטה של נוח, להגיד לכולם, אתם כולכם תשרפו בגיהינום. ולכן ההצלחה שלו הייתה אפס. כדי להחזיר בתשובה, צריך שזה באמת יהיה אכפת לנו. לא נגיד לו, אתה פוגע ברגשות שלי, לא. אתה יהודי, להגיד לו, אכפת לי עליך. כל ישראל ערבים זה בזה, כל ישראל אחים. הרצון שלנו צריך לבוא
באופן פנימי כזה. ורבותיי, אני רוצה לומר לכם, אחי הגדול דיבר, הראשון לציון דיבר קודם על אבא, איך שהיה אכפת לו הנושא של ההלכה. אתם יודעים, אני אומר לכם, ההצלחה הגדולה שלו, עשיית הדשמאיה שהייתה לאבא, הייתה בגלל הדבר הזה. כל מה שהוא עשה, זה היה בגלל שזה היה אכפת לו, כאב לו, כאב לו מכלל ישראל. מאז שהוא היה בחור צעיר, הוא הלך ממקום למקום, שיעורים ושיעורים. וזה מה שאנחנו הבנים קיבלנו ממנו. ללכת, למסור שיעורים, לפסוק הלכות, להיכנס לעובי הקורה. לא להגיד שלום עלייך נפשי, אני יושב ולומד וזהו זה. להמשיך את דרכו זו המשמעות. אנחנו משתדלים להמשיך את דרכו בהרבצת התורה. ואני חושב שכל אחד מכם, רבותיי, חייב לעשות את הדבר הזה. אתם יודעים, הוא היה פוסק ללא חת. הוא לא פחד משום דבר. כשהוא חשב, הגיע למסקנה שכך ההלכה, הוא היה אומר את דעתו. אני אתן לכם דוגמה. אתם יודעים, מיד אחרי מלחמת ששת הימים, זמן קצר, היה כינוס במוסד הרב קוק בנושא של שטחים תמורת שלום. ואז כולם היו אז בתקופה ההיא באופוריה, ניצחנו, כבשנו. ואז הוא הראשון שאמר, זה לא נכון מה שאומרים שרק לפני 20 שנה, 25 שנים, לא נכון. כבר אז יש את זה תיעוד בכתובים שכבר אז הוא אמר להחזיר שטחים, שטחים תמורת שלום. אבל אתם יודעים רבותיי, בשנים האחרונות כשהוא ראה את המצב בעצמו, הוא הבין שכרגע ודאי זה לא שייך. בוודאי שעכשיו זה לא יעלה על הדעת. כשיש מצב שהארץ ישראל נמצאת בידינו, אז קודם כל יש איסור לא תחונם. אסור לתת את זה לגויים. אלא מה? פיקוח נפש דוחה כל התורה כולה. אבל היום המצב הוא נהיה הפוך. כשאנחנו רואים איך שהחמאס ואבו מאזן ואבו קאדו, אני יודע מה, כל אלו נהיים חברים, כולם, הלך הזרזיר אצל העורב, כל שונאי ישראל מתאחדים. למה הם מתאחדים? הם רוצים אחדות, שלום. למה? עליך ברית יכרותו, הם רוצים את זה נגדנו. במצב הזה, בוודאי ובוודאי, שאבא היה אומר בדיוק להפך. במצב כזה אי אפשר להחזיר שטחים. הפיקוח נפש שיהיה, יהיה אם נחזיר שטחים. ודאי שזה לא יעלה על הדעת. וכן הלאה רבותיי, אם תסתכלו על הפסקים של אבא, זכר צדיק וקדוש לברכה, תראו שהוא פסק, בזמנו כשהוא פסק, שאסור ללבוש פאה נוכרית. איך הסתכלו על זה? זה לא היה פופולרי, כמו שאומרים, לפסוק פסק כזה. אבל ברוך השם היום רבבות רבבות של נשים, ברוך השם, נזהרות, מכסות את הראש במטפחת, כמו שצריך. אז הוא עשה דברים בגלל שזה נוח, ישמעו לי, לא ישמעו, היה דעתו ככה, הלכה, הוא עמד ודיבר ודיבר בכל החריפות על הדברים שהוא האמין בהם. וזה מה שמחייב אותנו, לשבת וללמוד ולמסור את נפשנו למען הכלל. הוא היה אכפת לו מהכלל. אני רוצה לספר לכם סיפור רבותיי, סיפור שאני חושב שאתם לא מכירים אותו. את הסיפור הזה אני שמעתי אישית גם מאבא וגם מאימא, זיכרונה לברכה. תשמעו, לפני הרבה שנים, לפני שנולדתי, אבא היה גר במשך שנתיים וחצי, משהו כזה, בפתח תקווה. הוא היה דיין בפתח תקווה. ואז היה לו פה שיעור בירושלים, אני חושב שזה היה באוהל רחל או בשאול צדקה. היה לו שיעור, הוא הפקיד אותו בידי חברו הטוב, הגאון הגדול רבי בן ציון אבא שאול, בתקופה ההיא. אבל, וכיוון שהתלמידים היו קשורים אליו מאוד, היו 100 איש באים כל ערב, אז הוא הסכים מוצאי שבת לבוא. בימים ההם, זה בערך 60 שנה, בימים ההם לבוא מפתח תקווה לירושלים, הוא היה נוסע באוטובוס, הנסיעה לוקחת שעתיים. הוא היה בא, מוסר את השיעור, ואחר כך עולה לאוטובוס האחרון ב-12 בלילה,
וחוזר לפתח תקווה. והנה, אמא שלי, זכר צדקת לברכה, היא הייתה בהיריון. וביום שבת, אני אז נולדתי. הם סיפרו לי את הסיפור, איך נולדתי. ואז הם מספרים שביום שבת היה לה צירים. אז אבא עלה מיד לשכן, שהיה אדם חילוני, ושאל אותו אם הוא מוכן להסיע אותה במכונית שלו לבית חולים. השכן אמר כן, אבל אתם הדתיים, כשאתם רוצים, אז אתם, כן, אז זה מותר פתאום. אז אמר לו, מה אתה מדבר? זה לא, זה פיקוח נפש. אמא שמעה את זה, אמרה, אני לא מוכנה לנסוע עם האיש הזה. אמר לה, אבל כן, אבל יש לך צירים. אז היא אמרה, כן, אני אלך ברגל, אני אלך ברגל. ואם, חלילה, בדרך נרגיש שזה מתגבר, נעצור מונית. טוב, הם הגיעו לבית חולים, היא לא ילדה עדיין, ברוך השם, ואז הגיע צאת השבת, ועדיין לא ילדה. ואז היא אומרת לו, אתה כל מוצאי שבת נוסע לירושלים. אז הוא אמר לה, כן, אבל השבוע אני לא נוסע, אני פה איתך בבית חולים. אז היא אמרה לו, כן, אבל אתה אפילו לא יכול להודיע להם. אז טלפון, זה היה דבר לא מצוי כל כך. אתה אפילו, מסכנים יבואו כל כך הרבה אנשים ולא יהיה שיעור. אז הוא אמר, מה אני יכול לעשות? אני פטור. אז היא אמרה לו, תראה, אני, אתה תהיה פה או לא תהיה פה, אני ילד. זה לא משנה הרבה. מה אני צריכה אותך פה? תלך, תיתן שיעור, אולי בזכות זה הלידה תעבור בשלום, יהיה לנו בן תלמיד חכם. אמר, לא, אני לא רוצה, אני הראש שלי לא במקום, אני רוצה להיות איתך. הפצירה בו, הפצירה בו, עד שהוא נאלץ היה להסכים, הוא יצא ונסע לירושלים. הוא נסע לירושלים, הוא הגיע לשיעור, הוא נתן את השיעור, הוא שכח עולם ומלואו, נתן את השיעור כמו שצריך, ואז אנשים עיכבו אותו אחרי השיעור. והנה הוא מסתכל שכבר מאוחר, הוא רץ לתחנה המרכזית, אבל הוא פספס בכמה דקות את האוטובוס האחרון. עכשיו, מה עושים? אז הוא מהר הלך, מצא איזה אחד, ידיד שלו, שהיה לו טלפון בבית, העיר אותו, ביקש ממנו שיעשה לו טובה, את המצב, התקשר לבית חולים, התקשר, לא עונים. כמה שהוא מתקשר, לא עונים. אני לא יודע, אני מקווה שהיום כן עונים, אבל אז לא ענו לטלפון. כמה שהוא התקשר, ואז בלית ברירה, הוא מסכן, הוא לא יכול גם לישון, הוא ישב ולמד כל הלילה, בשש בבוקר, הוא עלה לאוטובוס הראשון, והוא נסע לפתח תקווה, האוטובוס עצר ליד הבית שלו, זה היה, הוא היה גר ליד התחנה המרכזית שם, ואז הוא אמר, אני אקפוץ קודם כמה דקות לבית, נראה את שלום אחיך ואת שלום הצון, נראה אם כל הילדים בסדר, ואחר כך נלך לבית חולים. הוא נכנס לבית, הוא רואה שכולם רוקדים ושמחים, ומספרים לו ש-12 שעות קודם כבר נולד לו בן. תארו לכם מה זה מסירות נפש להרבצת התורה. זה אבא ואימא ביחד, שניהם מסרו את נפשם למען התורה. אז רבותיי, אם אנחנו רוצים להמשיך את דרכו, קודם כל להסתכל איך הוא פסק הלכות. אף פעם הוא לא יתעלם משיטה שלא מצאה חן בעיניו. אף פעם. אם יש פוסק שפסק איזה דבר לא כדעתו, הוא הביא אותו, הביא את הראיות שלו והתחשבן איתו. פעם אמר לי הגאון הגדול הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק וקדוש לברכה. אני שאלתי אותו, נגיד, אני מסתכל, רואה את הפסקים שלך, אתה, אמרתי לו, כבודו, חולק על הבן איש חי לא פחות מאבא. אז למה הבבלים היו כל כך נגד אבא וכבודו יצא בשלום, נכנס בשלום ויצא בשלום? אמר לי, צחק ואמר לי, אתה יודע מה ההבדל בינינו? אני, כשאני חולק על הבן איש חי, אני לא מזכיר בכלל את הבן איש חי. לא מזכיר. אבל אביך, שמישהו לא יעלה על דעתו, אולי הוא לא ראה, אולי הוא לא ידע, אולי הוא לא שם לב, אז הוא יביא אותו ויתחשבן איתו עד הסוף, ויוכיח את הצדק, שהצדק איתו. זה ההבדל בינינו. אביך ביודעין עשה את זה, ולכן ככה זה יצא. רבותיי, ככה אנחנו צריכים. לא להתעלם, לא לייפות את הדברים. לא להיות חד צדדיים, לשבת ולשקוד על התורה וללמוד בצורה נכונה וישרה, להיות מבקש אמת, לחפש לעסוקי שמטתה אליבא דהלכתה. ובעזרת השם, לאורו נלך, הוא שאף להחזיר עטרה ליושנה, הוא עשה מהפכה גדולה בנושא הזה, אבל אנחנו נמשיך את המהפכה.
כולנו נמשיך את המהפכה, נלך לאורו, להגדיל תורה ולהאדירה, אמן כן יהי רצון. בסדר שאתם רוצים, בסדר, נגיד קדיש קודם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך יבא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ מעציקו יגדיל תורה וידיר, גדל והתקדש שמי רבה, ועל מה דיברה כירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי, וחי יכון וביום יכון וחיי דחון בית ישראל, בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן. יש שמי רבה מברך לעלם ולעמי על מיה יתברך, והשתבח והתפאר והתאמר והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל, שמי דקודשה בריחו לאלה מן כל ברכתה אשר אתה תשבחתה ונחמתה דם ירד ועלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תמיד העול ועל כל תמידי תמיד העול דעסקים בהראתה קדישתה דיבתה דדי בכל אתר ואתר יהיה לנה ולכון ולאון חינה וחסדה ורחמה מן קודה מראה שמיה והרעב אמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה חיים וסבה ושועה ונחמה וסבה ופועה וגולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה עלה לכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמה ועושה שלום עלינו כל עמו ישראל ואמרו אמן. אל מלא רחמים המרחם על כל בריאותיו, הוא יחוס ויחמול וירחם על נפש רוח ונשמה של אבינו רוענו עטרת ראשנו מרן רבי עובדיה יוסף בן גורג'יה, רוח השם תניחנו בגן עדן, הוא וכל בני ישראל השוכבים עמו בכלל הרחמים והסליחות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. נפשו בטוב תלין וזרעו ירש ארץ. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה אהרון דוד ושלמה, הוא יברך וישמו ויגדל כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, אלו שמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, רדיו מורשת, קול מרן וכדומה. מקדע עלמא יברך אתכון ויזכה אתכון וישמע בכל צונותכון, ובכלל הברכה עלון בית מרן. רעמים עסק להפסיד הרבה כסף בשביל לקרב ישראל, לקרב את האתגרים לקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב, ויטע איש אל באר שבע ויקרא שם בשם השם אל עולם. מה זה? מדבר שמים. היה על יד הבית שלו, מקום שמים. הלך עשה שמה במלון אחד, מלון חמישה כוכבים. כן? איזה מלון, לתפארת. ועשה ארבעה פתחים. כל רוח אחד, פתח אחד. מזרח, מערב, דרום, צפון, כדי שכל אחד שיבוא שם, הוא ילך לחפש לפתח, ויעלו למצוא הפתח. הוא יראה לו, תכף פתח לפניו. כך, חס על האורחים. היו באים האורחים, היום, אם בא אורח, יצא בית מלון, יש שם מסעדה, ולא תפריט. מה אתה רוצה? תבחר. הוא רואה בשר, יש לי כבב, עולה הרבה כסף. אבל יש מרק ירקות, עולה פחות כסף. הוא רואה את הכסף שיש בכיס שלו. אם הוא עשיר גדול, יחמת לו. יקנה כבב. שהוא עני, איפה? אין לו שנה כל כך הרבה, אז מה עושה? רק ירקות, יאללה, רק להעביר. אצל אברהם אבינו לא כך, מאמינו בחינם, הכל בחינם. בנו תפריט, תבחר. מי מטפש, כבב זה בחינם, למה לא יקח? זה היה אברהם אבינו. תן להם הכל בחינם. אוכלים, שותים, צבעים. ואם ללכת, באים המלצרים, מגישים להם את האוכל. אמר לו, תבוא תגיד תודה לבעל שבמשרד. תגיד לו לבעל המלון, תודה. די. הוא בא אצלו, צריך להגיד לו תודה. אמר לו, שב, שב, שב. לא מגיע לי תודה.
תודה זה לקדוש ברוך הוא, שהוא זן ופרנס לכל, ושולחנו ערוך לכל. הוא נתן לי שאני אתן לך, אבל לא מגיע לי שום דבר. פעם ראשונה שומע, יש הקדוש ברוך הוא. היו עובדי עבודה זרה כולם, עובדי אלילים. ועכשיו שומע, הקדוש ברוך הוא נתן לו, מי זה הקדוש ברוך הוא? טוב, הוא אסביר לך, מסביר לו, מסביר לו, מסביר לו. אשר אומר, ברוך השם אלוהי אברהם, הוא אחד, שמו אחד. וזה משמה, אדם אחר. היה עובד עבוד עזרה, וזה משמה, משבח את הקדוש ברוך הוא. שברא כאדם כזה בעונמו. כך היה, כל אחד ואחד. ויקרא אשר מביר שבע. ויקרא שם, אומרת הגמרא, אל תקרא ויקרא, אלא ויקרי. שנר, שאכלו ושתו, היו משבחים את הקדוש ברוך הוא. זה היה אברהם אבינו. נוח, מה עשה? לא שמענו, לא דרשה אחת ולא חצי דרשה. כי נחמתי, כי עשיתי ונוח. כך הגמרא אומרת. גם נוח, לא היה ראוי. אבל צריך להשאיר שארית בעולם. אי אפשר למחות את כל העולם. יישאר ממנו שארית. אז זה נוח מצא חן. בקושי, יש לי שם ודוחק. לכן אמר בדורותיו, ולא בדורות האחרים. אם יהיה בדורות האחרים, היה אפס. לא היה כלום. העקר, אדם לא בא בשביל עצמו. כל אדם חייב לעשות ככל, כל יכולתו. כמה שהוא יכול, להרטיב לאחרים. לקרב אותם לתורה. לקרב אותנו מצוות, הם עשים טובים. זכה את הרבים, זכות הרבים תלוי בו. לא רק שהוא בעצמו, הוא יושב וקורא תהילים כל היום. מי הם עושים את התהילים שלך? מה אתה רוצה עם זה? תעשה לבני אדם. תלך, בכוחך הגדול, תביא אנשים שישמעו תורה, אתה לא יכול בעצמך לדרוש, אתה לא תמיד חכם. תביא אנשים, יש מקום פלאוני, איזה חכם, איזה מתק שפתיים, איך נעים לשמוע אותו. בואו תשמעו, פעם תנסו פעם. הם באים בבית פלא, איזה דברים יפים, מתוקים, מדבש ונפש צופים. האדם צריך להתנהג, צריך להיטיב לבריות, לטוב ומיטיב לבריות. יש פסוק, אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעליהם יאכלו. מתחיל, לשון יחיד. למה צדיקים? צדיק. מה זה פרי מעליהם יאכלו? צדיק, יש צדיק בפרווה, אבל יש צדיק כי טוב, מחמם את כל האווירה. זהו משפיע על אחרים. אז זה פרי מעליהם יאכלו. והוא זכה אותם, זכה את הרבים. כל המזכה את הרבים, זכות הרבים תלוי בו. כמה שזה חשוב לזכות הרבים. האדם שיש לו כפי השפעה על סביביו, על שכניו, על קרוביו, יש לו השפעה. ינצל את ההשפעה. הידידות קונה הרבה. האדם שיש לו אהבה לבריות, אז הם שמחים עמו. צריכים לשתף עולמו, הוא יכול לדבר, להשפיע עליהם. זו זכות שיש לו למעלה בשמיים. אין למעלה מזכות הרבים. כך כותב חובת הלבבות, שאין למעלה מזכות הרבים. כמה שאדם יהיה צדיק, כמה שיהיה טוב, לא יועיל כמו האדם שמזכה את הרבים. שזכות הרבים תלוי בו. לכן, רבותינו שמו את הדגש שלהם על אברהם אבינו, שהוא בכל כוחותיו משתדל לקרב אנשים לקדוש ברוך הוא, להחזיר אותם בתשובה. בחינה בקשה אומר לכל ישראל מה שנאמר, מה צדקו יהודי תורה ואדיר. אמן. ובעגלה ובזמן קרב
גרל.